היום נדבר בעזרת השם על מודה אני. אבל ניכנס קצת יותר לעומק של מודה אני. לדעת להגיד תודה. שזה בעצם תומן בחובו, לומר תודה לקדוש ברוך הוא, להודות להשם, זה תומן בחובו משהו הרבה יותר עמוק. כשאני אומר לך תודה רבה על הכוס מים שהגשת לי, יש בזה משהו הרבה יותר עמוק. אני גם יודע להעריך את הכוס מים שנתת לי, ואני לא מעדיף קולה. אם יש לי 4 ילדים, ואני אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על 4 ילדים, אז קודם כל אני מודה על הראשון, על השני, על השלישי, על הרביעי, ואני יודע גם ש4 זה מצוין בשבילי. כשאנחנו אומרים תודה, במיוחד לקדוש ברוך הוא, זה תומן בחובו. לא רק שאני יודע להודות ואני לא כפוי טובה, אני יודע להגיד תודה רבה, אלא אני גם יודע להעריך שזה טוב בשבילי. שלצערנו הרב, רוב האנשים, כולל אותי, לא יודעים להעריך את הטוב שיש לנו בחיים, והראיה. אם אני עכשיו אתן לכל אחד ואחת מכם דף עם רשימת בקשות. אתן לכם דף עם רשימת בקשות. יש מישהו באולם הזה ש... או מהצופים שיכתוב, השתבח שמך בורא עולם, כל מה שנתת לי הכי טוב בעולם, לא רוצה כלום יותר. כלום. לשאוף, אל תדאג, בורא עולם יודע מה אתה צריך, אל תדאג לו. הוא יודע מה אתה צריך. היום, אתה יודע מה? קיבלתי. אני אוסיף עוד. אני אוסיף עוד משהו ברשימה. אני רוצה להיות יותר צדיק, אני רוצה להיות יותר חכם, אני רוצה להיות בעל מידות טובות יותר, בסדר. אבל גשמיות, בית, כסף, אישה, ילדים, בריאות, כל המסביב, אין אחד כמעט מאיתנו שלא בא ואומר, יאללה, תן לי יותר. עוד קצת. ולא רק זה, 3 תפילות ביום אנחנו דואגים להזכיר לקדוש ברוך הוא מה חסר לנו. אבל אחים יקרים, מתי יצרנו בתפילת 18 ואמרנו לקדוש ברוך הוא, היום ריבונו של עולם, אני לא מבקש ממך כלום, היום אני רק בא להגיד תודה. אני בא להגיד לך תודה על זה שזכיתי בכלל להכיר אותך, שזכיתי להיות יהודי, שזכיתי לעבוד אותך, לשמח אותך, שזכיתי לקיים את מצוותיך, זכיתי שיש לי שיניים ויש לי אוזניים ויש לי עיניים ויש לי רגליים, ואם יש לך יותר מזה, יש לך גם בגדים ויש לך גם נעליים, אז בכלל אתה צריך להתעלף משמחה, ואם זכית ויש לך בית, תשתוק לחצי שנה, תבקש בקשות בכלל. ואם יש לך אישה בבית, ואתה גם אוהב אותה, יעני? אתה גם אוהב אותה? גם אישה טובה? אה, ויש לך גם ילדים? יש לך זעתותים כאלה חמודים שקוראים לך אבא וזה, כאלה מתוקים כאלה? שבאים נותנים לך נשיקת לילה טוב? עכשיו באתי לפני הזה, הקטנה שלי באה, אבא, נשיקת לילה טוב. יש לך גם קטנה כזאת בבית שנותנת לך נשיקת לילה טוב? אתה בכלל, אני צריך להתעלף, לא לבקש טובות יותר בחיים. אתה לא מבין בכלל באיזה עולם, איזה מלך אתה. וזה אחד, רבותיי היקרים, זה רבותיי היקרים, יש לכל אחד ואחד מאיתנו בחיים, לכל אחד ואחד שנמצא עלי אדמות, יש דברים מקסימים ונפלאים, יצר הרע מסית אותנו, כשאנחנו מגיעים הביתה, לראות את הכתם על הרצפה, לראות את הסירים בקיור לא שטופים, או לראות איזשהו משהו לא בסדר בבית, ולא להסתכל בתמונה המלאה, וזה 15 דקות לפחות של תודה רבה לאישה. ככה בן אדם נורמלי אמור לעשות כשהוא נכנס הביתה. וגם האישה אחרי זה 15 דקות תודה רבה לבעל. אם הוא הלך ללמוד תודה, ללמוד תורה, אז תודה רבה לבעל שזיכית אותי להיות שותפה איתך בלימוד התורה. אם הוא הלך לעבוד, תודה רבה שהלכת להביא פרנסה הביתה. תודה רבה שאתה הבעל שלי. תודה רבה שיש לי על מי לצעוק כשאני עצובה. כן, גם על זה... יהודה, גם על זה צריך להגיד תודה רבה.
אתה יודע איזה באסה זה כשאתה רב עם אשתך ואין לך על מי להוריד את העצבים? עכשיו נגיד אתה בא, מישהו נעלים לך את המצית, נעלמו לך המשקפיים. אז אם אתה בקשר טוב עם אשתך, מה אתה צועק? אשתי, איפה המשקפיים? אבל אם אני אשאל, מי תצעק? לפחות יש לך על מי לצעוק. יש לך את מי להשיב. כתוב הראשונה שהודתה לקדוש ברוך הוא הייתה לאה. הפעם הודה את השם, לכן היא קראה לו יהודה, יהודה הצדיק. מה היא זכתה בזכות? הראשונה שהודתה להשם יתברך. מה היא זכתה? אתם יודעות מה היא זכתה? שיצא ממנה מלך המשיח, מיהודה יצא מלך המשיח. כשיודעים להודות להשם, זוכים לקבל מתנות גדולות. אבל תראו, רחל, תראו מה זה רחל, איזה אמא רחל הייתה לנו. עדיין יש לנו. השמיים מתפללת עלינו. אמא רחל כשנולד לה יוסף, אחרי כל כך הרבה שנים של צער ומכאוב, היא קראה לו יוסף. למה יוסף? כי אסף השם את חרפתי. הקדוש ברוך הוא אסף את חרפתי. כותב שם הראשי בשם המדרש, מה זה אסף השם את חרפתי? תראו על מה היא הודתה להשם יתברך. זאת אומרת, עד היום שהיה נשבר, שהייתה נשברת כוס במטבח, את מי היו מאשימים? רחל, עוד פעם שברת כוס? אומרת, מהיום והלאה, כשישבר כוס בבית, יהיה את מי להאשים, את יוסף ולא את רחל. ככה כתוב בראשי. כי אסף השם את חרפתי, זאת אומרת, רחל אימנו, מודה לקדוש ברוך הוא, ברגע הזה שנולד לבן, אחרי כל כך הרבה שנים, שזוכה להקים שבט משבטי יה, על איזה פרט היא יודעת להודות לקדוש ברוך הוא? על זה שאם תישבר כוס בבית, ידעו להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, ידעו להאשים את יוסף ולא אותה. גם על זה אמרה רחל אימנו תודה רבה. אחים יקרים, אני מדבר על עצמי, אנחנו חיים בעולם שהיצר הרע לא נותן לנו, לרגע, אבל לרגע, לעצור, להתבונן. בורא עולם לא צריך את התודה רבה שלנו. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא אומר, יאללה, יגאל כהן אמר תודה רבה, איזה כיף, חבר'ה, בוא נעשה מסיבה. הוא באמת צריך את התודה רבה שלנו. זה מלך מלכי המלכים, זה בורא כל העולמות. זה מיליארדים של מלאכי השרת, שרפים ואופנים וחיות הקדוש עומדים למעלה ומשבחים לקדוש ברוך הוא. הוא צריך אותנו, אומרים תודה רבה. מזמור לתודה, ראו לאדוני כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, דעו כי השם הוא אלוהים, הוא עשנו, בואו לפניו ברננה. הוא צריך להודות להשם, הוא צריך, אנחנו נודה לו, הוא לא צריך את זה. אנחנו צריכים את זה. אם אנחנו לא יודעים להגיד תודה רבה לבורא עולם, אנחנו החסרים. זאת אומרת, שאתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, אתה מתמלא, אתה מתמלא, אתה נהפך להיות ממקבל לנותן. בורא עולם, אני אגיד לכם משהו לפי הקבלה, משהו מושג קבלי, פשוט אבל לא מסובך. בורא עולם הוא רק נותן. הוא נותן בלי לקבל. הנתינה המושלמת בעולם זה של הקדוש ברוך הוא. הוא רק נותן. מה אתה עושה לו? מה אתה עושה בשביל הקדוש ברוך הוא? מתפלל, זה גם בשבילך. אתה מניח תפילין, זה בשבילך. אתה מברך לפני האוכל, זה בשבילך. אתה יושב בסוכה, אתה אוכל מצה, זה בשבילך. בורא עולם הוא הנותן האולטימטיבי. הטוב ביותר, המושלם ביותר, זה רצון לתת בלי רצון לקחת. בלי רצון לקבל. האדם, אנחנו, נולדנו עם כוח רצון לקבל בלי לתת כלום. תינוק, נכון? מה הוא רוצה? רק לקבל. הוא נותן משהו? כלום. כלום, רק מבלע, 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 עושה גרפס, מסתובב, הולך לישון. יש לו איזה כוח נתינה? כשאנחנו גדלים, רבותיי היקרים, התפקיד שלנו להפוך ממקבלים לנותנים. אתה כבד את אביך ואת אמך. עד עכשיו קיבלת מאבא שלך, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תתחיל להחזיר בחזרה. כשאתה יודע להגיד תודה רבה, כשאתה יודע להעריך את מה שיש לך, כשאתה, ודרך אגב, תודה רבה, זה לא רק לבורא עולם, אין תודה רבה רק לקדוש ברוך הוא. תודה רבה חייבת להיות לאדם ולקדוש ברוך הוא במידה שווה. מרן רבנו עובדיה יוסף מספרים ממש לפני הפטירה שלו, שהחיות מספרות על כל זריקה שהיו באות לתת לו,
היה אומר לו, תודה רבה, תבורכי מפה עליון. תודה רבה, תבורכי... בדיקת דם, תודה רבה, תבורכי מפה עליון. תודה רבה, תודה רבה. היא אומרת, חולים אחרים היו צועקים, איי, כואב לי, כואב לי. והרב עליו השלום היה, עד רבה. היה אומר, תודה רבה, מי היה עושה לנו את העבודה הזו אם לא אתם? זה חוט השני שמסתדר בין אדם שהוא צדיק כלפי הקדוש ברוך הוא לגם צדיק מול הבריות. מכיר טובה. כשאדם יודע להכיר טובה, ואמרתי לכם איזה כמה פעמים, הסיכוי שיהיה לו בעיות בשלום בית נמוכות מאוד. נמוך מאוד. למה? כי בדרך הטבע, כל בעל נותן לאשתו המון. כל אישה נותנת לבעלה הרבה. מתחילות מריבות, מתי מתחילות מריבות? מתחילות מריבות כשהצד הזה לא רואה מה הוא קיבל מהצד השני, אלא רק מה הוא נתן לו. והצד השני אותו דבר, מסתכל רק מה הוא נתן ולא מה הוא קיבל. במילים פשוטות, כפוי טובה. האישה אומרת, אני סחבתי לו את הילדים בבטן 9 חודשים. בסדר, אבל ברוך השם יש לך ילדים, הם גם שלך. למה את מסתכלת רק מה את עשית בשבילו? למה את לא מסתכלת שגם הילדים שלך, שהוא היה שותף איתך בילדים שאת מקבלת אלייך הביתה? או כשהילד עושה בעיות, לך לך, הבן שלך עושה בעיות, הוא הבן שלך. כשהילד מצטיין בלימודים, הבן שלי, תראה, השתבח שמו כמה חכם הילד שלי. זה דרכו של עולם בעוונות הרבים. דרכו של עולם שאנחנו השתבח שמו כל דבר טוב מייחסים לעצמנו. דבר רע, אז הוא, הצד השני. גם הקדוש ברוך הוא. אתה יודע, כשקורה משהו רע, מה אומרים? הכל משמיים. ברוך דיין האמת. כשקורה משהו טוב, בעזרת השם, אני והוא ביחד. דבר רע, רק הוא עשה. דבר טוב, אני והוא ביחד עושים. הכל משמיים, גם אתה, גם הטוב, גם הרע, גם כולך ביחד. מכף רגל ועד ראש, זה גם הוא. אבל אני רוצה לחזק את הנקודה הזו. להודות להשם. להודות להשם, להרגיל את עצמנו להגיד תודה רבה. והתודה רבה הזאת תומנת בחובה בנייה אישית. אני קורא לזה מבנה אישי, כי ביטחון עצמי, חלק מביטחון עצמי, מהבניין הרוחני של הבן אדם, זה לדעת להגיד תודה רבה. אני אתן לכם דוגמה. אדם שיש לו ביטחון עצמי, הוא לא מפחד שיעלו עליו. אז הוא לא מפחד להגיד גם תודה רבה. אבל עכשיו בן אדם בא הביתה ואומרים לו, מה, תגיד תודה רבה לאשתך על מה שהיא עשתה בשבילך. לא, מה אתה, היא תעלה לי על הראש אחרי זה, היא תחשוב שהיא יותר טובה ממני, מה, עזוב אותך, כבר אני מכיר אותה הזאת, אם אני אגיד לה 3 פעמים תודה רבה, היא תחשוב שאני עבד נרצע, ומה, יחשב, תעשה לי קניות, תיסע לפה, תיסע לשם, עזוב, לא צריך. זה אדם חסר ביטחון עצמי. הוא לא מודע לערך שלו. הוא מפחד מהצל של עצמו, מה שקוראים. אם אתה תדע לפרגן, תדע לפרגן, במקום העבודה שלך. אתה מגיע למקום העבודה, תודה רבה. תודה רבה. מחמאה, תודה רבה. נהג האוטובוס, תודה רבה. אתה רואה פתאום כולם רוצים בקרבתך. אתה בונה את האישיות שלך בזה שאתה יודע לעזור לאחרים. אתה לא מפחד מאחרים. אתה הופך אותם להיות כלי עזר בשבילך. ולא רק זה, זו הדרך הטובה ביותר, אחים יקרים, להפוך להיות מאושר. אמרתי לכם שהדרך אל האושר, עוד ארוכה הדרך אל האושר. היה פעם שיר כזה, עוד ארוכה הדרך אל האושר. לא יודע כמה ארוכה אצלו, אבל אצלנו היא ארוכה, אבל היא בהחלט אפשרית. אני אתן לכם כמה דוגמאות לתלונות של אנשים, שאם נדע להפוך אותם, נהפוך להיות מאושרים. אני בת 23 ועוד לא התחתנתי. איך אפשר להפוך את המשפט הזה למשפט הודיה? אני בת 23 ועוד לא התחתנתי. חבל, הלכתי על הקשה. כל האנשים שם מתחששות עכשיו, איך יכול להיות טוב? איך יכול להיות טוב? מה, הוא ימציא לנו עכשיו משהו מתחת לאדמה? אם הייתה לי אפשרות יום אחד להקליט את כל מה שאני שומע במהלך היום, ואני לא עונה לכל רוב הטלפונים שמתקשרים אליי, אני לא יכול. לא יכול, פשוט לא יכול. אבל כשאני עונה, ומה שאני שומע במהלך היום, כשאישה שואלת עצמה למה לא התחתנתי עד גיל 23, אחרי שהיא תשמע כמה שיחות טלפון שאני שומע במהלך היום על בעיות שיכולות להיות לבני אדם שיעשו את ההחלטה הלא נכונה, היא תצא מיד ותעשה סעודת הודיה ונשמת כל חי להודות להשם על זה שלא התחתנה עד גיל 23.
למה? נכון שיותר טוב היה להתחתן עד גיל 23 עם בעל טוב והכל בסדר, אין ספק. אבל אני יודע להגיד לכם בוודאות, בוודאות, ב-100%, שאם בורא עולם החליט שאת לא תתחתני עד גיל 23 ואתה עד 25-26 לא התחתנת, זה הכי טוב בעולם בשבילך. ותאמין לי, שיכול להיות שבגלל שעשית מצווה אחת, פעם אחת עשית איזה כיבוד הורים, נתת צדקה 1,000 שקל, 2,000 שקל צדקה, בורא עולם לקח לך סבל ואיסורים של 3-4 שנים, שיכולים להיות כמו 10 שנים של צער ואיסורים, מחק לך אותם והשאיר אותך בצער של מה? של מה? שאת בריאה, שיש לך אוכל, שיש לך בגדים, שיש לך קורת גג, שיש לך חברות, שיש לך כסף, שיש לך אפשרות לטייל בכל העולם. את רוצה לנסוע עכשיו לטבריה, את קשרת לחברה, בואי ניסע לטבריה. ואת בוחרת להסתכל בכמה את מסכנה, למה? כי הלכת אתמול לחתונה של חברה שלך והתחתנה. מזל טוב שתתחתן, נו אז מה? אבל למה את בוחרת בגיל 23 לראות את כל הדברים הרעים וכל הדברים הטובים שיש לך בגיל 23, את לא לומדת להסתכל עליהם כדבר טוב. הייתה לי אחת כזאת בשיעור, היא אמרה לי, איך אני שורדת את המצב הזה עד החתונה? ככה היא אמרה לי, איך אני שורדת את המצב הזה עד החתונה? ואז שאלתי אותה גברת, תגידו לי אתם אם זה לא כפיות טובה. תהיו אמיתיות עם עצמכם, זה לא כפיות טובה. ככה הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה. שתבינו, אתם אולי לא רואות את זה, אבל בורא עולם כן רואה את זה. שאלתי אותה, תגידי לי גברת, אני מכיר את המשפחה שלה, הם באים הרבה לשיעורים. אמרתי לה, איפה את גרה? היא אומרת לי, בפתח תקווה. בית פרטי או בשיכונים? בית פרטי. השתבח שמו. בית פרטי בבני ברק, אתה יכול לחלום על בית פרטי? אתה יכול לחלום. אתה יכול לחלום, נמשיך לחלום. בית פרטי, פתח תקווה, יש דשא? כן, יש לנו ברוך השם. ציליה וכזה ארסל, נדנד כזה יפה, השתבח שמו לעד. תגידי, ההורים שלך אוהבים אותך? אוי, ההורים שלי מתוקים. יש לך חדר פרטי בבית? כן. יש חדר פרטי, ברוך השם. עבודה יש לך? כן, ברוך השם, אני עובדת. את מרוצה מהעבודה? כן, מצוין. וכסף מקבלת משכורת? כן, ברוך השם. תגידי, את רוצה לקנות לעצמך איזה משהו? נגיד, בא לך עכשיו לקנות איזה סמלה כזו, בגד יפה, את קונה? כן, ברוך השם, אני עובדת, יש לי כסף. אני גם חוסכת אפילו לחתונה. ואוכל 3 ארוחות בבית יש? 3 ארוחות. 3 ארוחות בבית יש? כן, אותו גברת, אותה גברת בת 23 שבאה בטענות כל הזמן, למה אין לי ואין לי ואין לי. 3 ארוחות בבית יש לך? כן, יש לי 3 ארוחות בבית. חברות יש לך? כן, ברוך השם, חברות מקסימות. ואת שואלת אותי איך את שורדת? אם היית בשואה, תגידי לי באיזה מחנה שאוכלת קליפות תפוחי אדמה, והיית שואלת אותי איך אני שורדת, אז הייתי אומר, בוא נצטרך לדון בזה. את קוראת לעצמך שורדת? זה לא סתירת לחי לקדוש ברוך הוא בפרצוף, להגיד לו, ריבונו של עולם, אני מסכנה, את מסכנה בדירת וילה בפתח תקווה עם מתשעות והשתבח שמו וכסף מה שאת רוצה? את מסכנה? על מה את מדברת? אז נכון שאת מקנה בחברות שלך שהתחתנו, נו בסדר. אבל מתי נוציא את הטיפשות הזאת מהראש שלנו ונהרוס את החיים שלנו בגלל שאנחנו מקנים ממה שיש למישהו אחר? אבל חברה שלי כבר יש לה 3 ילדים. לבריאות שיהיה לה 3 ילדים. בורא עולם לך לא נתן 3 ילדים, הוא נתן 20,000 דברים אחרים טובים. מה אכפת לך מה שיש לה? פעם בא יהודי לרב זילברשטיין. זו נקודה, היא בוערת בתוכי הנקודה הזו. יש לי אותה, לכולנו יש את הקנאה. הרב חיים ויטל אומר, כל העבירות שבתורה באות מקנאה. כל העבירות שבתורה, אתה רוצה תמיד משהו בגלל שיש למישהו אחר גם. מקינה, איך הראיה? הגמרא מביאה ראיה של אחד שרצה לעשות עבירה עם אשת איש. בא, נכנס לחדר, הגמרא מספרת את זה, כבר בא לעשות איזה מעשה נורא והיום, פתאום דופקים בדלת, אומרים לה, בעלך מת. בעלה מת. טוב, יצאו מהחדר, מה אמר לה? אני כבר לא רוצה, לא רוצה. למה? מה הם נובים אם תקו? זה של מישהו אחר? אני רוצה. זה של מישהו אחר? אני רוצה. זה שלי? אני לא רוצה. כשזה שלך, אתה לא רוצה. אנחנו, רבותיי היקרים, בא פעם יהודי, תקשיבו טוב, זה מוסר אמיתי, אמיתי. מי שהכין זה ללב שלו, הוא יהפך להיות אדם כל כך כיפי, כיף לחיות איתו. כיף לחיות איתו. דרך אגב, גיליתי כבר בזמן האחרון שהרבה מבעיות בשלום בית זה קנאה בין בעל לאשתו. זה משהו מדהים.
כן, בטח. נכנס הביתה, שמח. לא נשמע אשתי. וואלה, איזה... זה, אתה ראית את זה? ראית את זה? אני כל היום פה קוראת את עצמי, וזה בשמח? עכשיו, היא לא תגיד לך, אני מקנה בך שאתה שמח. זה תגיד לך את זה. אבל בהזדמנות הראשונה, שתהיה את האפשרות לעשות טקו, שלא אתה ולא יהיו שמחים, זה ייכנס. זה לא בכוונה. יהודה, זה לא בכוונה. גם ההפך. גם ההפך, תדעו לכם. בעל בא, רואה את אשתו, מצליחה, בא, מסדרת, יא, תראה, באה חברה, מסדרת לה את הכיסוי ראש, באה חברה כזאת, נותנת לה מתכון לעוגות, באה חברה, זה, והוא אמנס, אף אחד לא רוצה אותו, אף אחד לא מתקשר אליו, אף אחד לא מדבר איתו. מה, אתם צוחקות? הוא מקנה בה, כן, הוא מקנה בה, ואז הוא התחיל להגיד לה, כן, את אימא, זה שלך. מה יש לך ממנו? מה עשתה לך מסכנה? הוא מקנה בך. אם תתחילו לחפור בפנים, כמה קינה יש לנו בפנים? וואו, וואו, וואו. הגברת בת 23, עצובה, אין לה חוסר בחיים, הכל בסדר, ברוך השם, באה הביתה, באה זה, רוצה לצאת לטייל, הרבנית חדווה לוי, הולכת לחדווה לוי, רוצה הרבנית ימימה מזרחי, הולכת לימימה, אם את נשואה, את לא יכולה, בהלך, מה היה זה, לא, תבואי, את רווקה, הולכת לאן שאת רוצה, מה חסר לך? חברה שלי התחתה, יש לה כבר 3 ילדים, מה אכפת לך ממנה? בא אחד לרב זילברשטיין, תקשיבו, טוב, אחים יקרים ומתוקים שלי. אחד בא לרב זילברשטיין, זה הוא סיפר את זה. אומר לו, הרב, אני ממש מצטער להגיד לך, לא יודע, אני מבקש שתעזור לי. הוא הלך להתארח אצל החברותה שלו. הם גרים ברמת אלחנן. הוא הלך להתארח אצל החברותה שלו. לא יודע, הוא לומד איתו ביחד. אמר לו, תבוא אליי לשבת. אומר, הרב, ראיתי את הדירה שלו, לא יכולתי שלא לקנות. איזה דירה מוארת, מסודרת, יפה, כיווני אוויר, כיווני אור טובים. יש לי קנאה גדולה בלב אליו. איך אני יכול לבטל מליבי את מידת הקנאה? אמר לו הרב זילברשטיין, בסרטן שלו אתה גם מקנה? הוא כמעט התעלף. אמר לו, מחילה הרב, מה הכוונה? אמר לו, אתה יודע שלאברך הזה יש את המחלה? אתה מקנה בבן אדם אחר? יש לו בית יפה, אתה יודע מה קורה לו בתוך הגוף? ותדעו לכם, אחים יקרים, בחיים אל תקנו באף אדם עלי אדמות. אתה לא יודע מה זה החבילה שלו. אנחנו, רבותיי היקרים, באים בטענות, למה? כי אנחנו לא יודעים להסתכל, לעצור ולהסתכל על הדברים הטובים שיש בדבר הזה. אני לא הבנתי למה הקדוש ברוך הוא, פעם, אני בדרך כלל בעוונותיי הרבים, פעם, פעמיים בשבוע, בשנה, הסתננות, שפעת. מה, עזר אותך, ריבונו שלנו, תעשה דילוג, תן לעבוד, יאללה, פול טיים, נעבוד, נעבוד, נמשיך לעבוד. למה פעם לעצור פתאום איזה שבוע במיטה, אין לך כוח לזוז, אין לך כוח זה, אין לך כוח זה. ואז גיליתי, אמר לי איזה רופא, אומר לי, תדע לך, אם לא היו שפעות, אנשים היו מקבלים התקף לב בכמויות כפולות ומכופלות. למה? בן אדם מרגיש בריא, רץ, רץ, לחץ, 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 לחץ. הוא לא יודע לעצור. מה הקדוש ברוך הוא שולח לו? ציץ. וירוס קטן. וירוס קטן. שוכב במיטה, מה עושה? אז אדם עם שפעת עומד ובוכה, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני מציל אותך מהתקף לב, נשמה. תנוח. תנוח, תפסיק להתבכיין. תפסיק כל הזמן להגיד, למה, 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 למה? בזמן האחרון יש איזה שיר שרץ. תותים. לא יודע אם אתם מכירים אותו. איך שמעתי את השיר הזה? הילדה הקטנה שלי באה אליי, מתחילה לשיר. תותים, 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 תותים. אמרה למעלה, מה זה השיר הזה? מה את שרה? תותים. אומרת, לא יודע, חבל, אסור להתלונן בכלל, רק להודות, לא יודע, זה ככה משהו, זה משפט, והיא שרה אותו ברצף, אני אומר לה, מה זה תותים? החיים שלנו תותים. מה, החיים שלנו תותים? לא הבנתי, מה קשור? מה קשור שהחיים שלי זה תותים? מה יש בתותים שאני רוצה שהחיים שלי יהיו תותים? אין לכם קושייה על השיר הזה? מה זה החיים שלנו תותים? טוב. עד שמישהו אמר לי שתות זה ראשי תיבות, תודה ושוב תודה. ואז הבנתי שהעמקות של המשורר, העומק של השיר היה שהחיים שלנו זה בעצם תודה ושוב תודה. ואז, אולי אני לא יודע אם זה הכוונה של המשורר, אבל תרשו לי לפרשן אותו קצת. אבל רבותיי היקרים, תותים, ואז שמעתי, אמרתי לבת שלי, מה זה השיר הזה? ואז היא השמיעה לי,
אמרתי לה, אני לא אוהב את השיר הזה. שיר טוב, אבל יש שם כמה מילים. תודה רבה על מסי. ושבת שלי צועקת, תודה רבה על מסי. מי זה מסי? אני יודע מי זה מסי, איך אני יודע? יום אחד בשיעור, באחד בפתח תקווה, אחד קמל, הוא אומר לי, הרב, אתה יכול לעשות מי שברך? אמרתי לו, למי? אומר לי, מי שברך, אבותינו יברך את מסי בן חווה. אמרתי לו, מי זה? הוא אומר לי, זה כדורגלן מאוד חשוב שהוא נפצע, ואנחנו מתפללים לרפואתו. הוא משחק בברצלונה, ברצלונה. הוא כנראה שחקן מאוד מיוחד, ואני שומע את הבת שלי, אומר, תודה רבה על מסי. הבא קשור את למסי, איך הגעת למסי? היא לא יודעת מה זה. טוב, נגיד לו שישפץ את השיר, שיגיד מישהו יותר טוב. תודה רבה לרב עובדיה. אבל הוא אמר, לא יודע, אחד מהמילים שם הוא אמר, אני קראתי פעם מאמר כזה. תראו, אני עייף. קורה לי פעמים שאני יושב בשיעור ואני אומר, חבר'ה, אני עייף. כפוי טובה, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה מתלונן על זה שאתה עייף? הרי אם אתה עייף, סימן, שהיה לך כוח לעבוד לפני כן, לא? כי אם היית כל היום יושב בטל ולא היה לך כוח, אתה לא היית עייף. זאת אומרת, אם אתה עייף, יהודה, סימן שהיה לך כוח לעבוד. אז במקום להתלונן על זה שאתה עייף, תגיד תודה רבה על זה שהיה לך כוח. כן, כן, תגיד תודה רבה. על זה שהיה לך כוח, יהודים יקרים, אני אספר לכם סיפור, קרה לי לפני יומיים, אני הסתפקתי אם לספר לכם אותו או לא, אבל אמרתי, הכרת הטוב לבורא עולם, אני אספר לכם, אולי תדעו להעריך. אני בפסח, ברוך השם, השיעורים וכל המזגנים וכל הבלגן, קצת התקררתי. וגם לא נחתי מספיק, כי ברוך השם, שבת, שיעורים, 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 שיעורים. יום ראשון, הבנות שלי אמרו לי, אבא, היום חופש, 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 קח אותנו לטייל. איפה אני אקח אתכם לטייל? אני גם לא מרגיש טוב. אני גם חלש מאוד. איפה אני אקח אתכם לטייל? אמרו לי, איקאה. איקאה? יאללה, אני אשב על ספסל, אשב ללמוד, הם שיטיילו. יש שם איזה גלידה גם בזול. גלידה בשתי שקל. יאללה, לכם שתיים אפילו, אני יודע לכם. טוב, הגעתי לאיקאה. שתיתי שם תפוזים, הרגשתי ככה פתאום קצת לחץ בחזה. התחלתי פתאום להשתעל. והנה אני רואה את כל העולם מסתובב לי. כל העולם ככה, מסתובב. התחלתי להשתעל, הרגשתי ממש חרחות, כאילו חס ושלום אני הולך להתעלף. חשבתי לעצמי, או שאני קורא לאמבולנס, או שאני קורא לאמבולנס, או שאני קורא לאמבולנס אחר, איזה אמבולנס אחר? מכיר אותו יהודה? יוד קה וו קה, אתה מכיר אותו? צ'יק צ'ק הוא עונה. לא צריך לחכות, אין המתנה אצלו. יוד קה וו קה. ואז עם איקאה מסתובב לי ככה, אני יושב על כיסא, אני באמת רואה את האיקאה, ואני עושה יוד קה וו קה. עכשיו, זה היה כזה, יוד קה וו קה כזה מסתובב. כן, כן, אני אומר לך באמת. אני רואה יוד קה וו קה, יוד קה וו קה, יוד קה וו קה, בורא עולם, ריבונו של עולם, אתה רופא היחיד, רופא, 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 ולאט לאט באיקאה מתחיל להתיישר. ברוך השם, חזרתי לעצמי. ואז אפילו הצלחתי, פחדתי, אני לא יכול לנהוג הביתה. אז אני כל הזמן הולך, הולך, רק דבר אחד מול העיניים שלי. רק דבר אחד. באמת, רק דבר אחד. בורא עולם, זהו. אין לי שום דבר אחר בעולם, רק בורא עולם, זה שהביא לי את הכאב ואת החולשה, הוא יכול להעלים לי אותה ברגע. הגעתי הביתה, ברוך השם, הלכתי לשכב, הרדמתי איזה 3-4 שעות, לא יכולתי לזוז. אז קודם כל, למדתי מזה מוסר השכל גדול, גדול, גדול. אתם יודעים מה זה אחרי זה שמחרת שקמתי בבוקר, שקמתי להתפלל תפילת שחרית, שלקחתי את התפילין והנחתי תפילין, והתעטפתי בטלית, כמה אני ידעתי להעריך את הכוח שיש לי בידיים? אתם מעריכות את הכוח שיש לכם בידיים עכשיו? אתם לא מעריכות. אם היינו יודעים להעריך, אחים יהודה, אם היית יודע להעריך עכשיו שאני ככה מרים את הידיים, כשאתה מרים את הידיים שלך, יש לך כוח בידיים, הנה, כוח להרים ידיים. אתה יודע כמה אני צריך להגיד תודה רבה, כפרה עליך, ריבונו של עולם, על החסדים הגדולים שאתה נותן לי? מה, זה מובן מאליו שאתם יכולים להזיז את הידיים שלכם? זה מובן מאליו שאנחנו יכולים ללכת בלי לקבל סחרחורות? זה מובן מאליו שאנחנו יכולים לאכול? זה מובן מאליו שהעיניים שלנו רואות, שיש לי יכולת להקשיב, יכולת לדבר? רבותיי היקרים, אם אתה עייף, תנשק את בורא עולם, נשיקות עד אין סוף. תודה רבה ריבונו של עולם שהגעתי למצב שאני עייף, כי כנראה קודם לכן היה לי כוח.
ואם הגעת הביתה ויש בלגן, סימן שיש לך ילדים בבית. היית רוצה שלא יהיה בלגן? אני שואל אתכם, נשים יקרות, יש לי הרבה כביסה לעשות. מה היית מעדיפה, להיות לבד, לקבס רק את שלך? תגידי תודה רבה שיש לך הרבה כביסה לעשות. יש לי הרבה חדרים לנקות. את רוצה לעבור לדירת חדר? גם על זה את מתלוננת? על זה שיש לך הרבה חדרים לנקות? או שאחת אומרת לי, העוזרת קודחת לי במוח. אומרת לה, אין דבר, אני מבטר לך את העוזרת, תיקח אותה אליי. יש לה כבר עוזרת, על זה היא מתלוננת גם. כל שתגידי תודה רבה לבעלך שכנביא לך עוזרת, הבאת העוזרת, מה שווה העוזרת? כל היום חפר לי בראש. איזה כפויה טובה אנחנו. איזה כפויה טובה, המסגן יותר מדי קר, המסגן יותר מדי חם. תגיד תודה רבה שבכלל יש לך מקום לשבת, יש לך מסגן, יש לך בכלל אוזניים שאתה מרגיש את המסגן. עוד לא הגעתי לדרגה להגיד תודה רבה על קושי, על כאב ראש. על כאב ראש, אני צריך להגיד סעודת תודיה, אני רציתי לעשות סעודת תודיה בלי נדר. לתרום לפחות, צריך להודות להשם שאני בריא ברוך השם. צריך להודות להשם, אמבולנס היה עולה לי איזה 700 שקל? חסכתי אמבולנס? לא, נכון או לא? אתה יכול להגיד עכשיו, יאללה, כן, אבל תגיד תודה רבה, קח 750 שקל, תן אותם לבורא עולם, תגיד לו, ריבונו של עולם, שמה אמבולנס, לא חבל על הכסף? קח את הכסף אתה. ככה אני עושה עם ביטוח על הרכב. אני יודע שאתם לא תאמינו לי, אבל אני אספר את זה, מה אכפת לי? כל שנה אני מתקשר לביטוח מקיף, איך קוראים לו, לסוכן ביטוח, שואל אותו, כמה עולה ביטוח מקיף לרכב שלי? אומר לי, אני מודה כי אני חוזר אליך. אז הוא חוזר אליי אחרי שעה, שעתיים, אומר לי, 2,500, 3,500, לא זוכר בדיוק. הוא אומר לו, תודה רבה, מנתק. כל שנה ככה. הוא אומר לי, תגיד לי, הרב, אתה משהו לא נורמלי. מה, אתה מתקשר אליי, כי מה, לקחת הצעת מחיר לעשות אצל מישהו אחר? מה, זה לא בסדר, אתה לוקח ממני הצעת מחיר, בסוף לא עושה אצלי. וכל שנה אותו דבר. אני אומר לו, לא. אני עשיתי, אמר, שאלתי את בורא עולם, מה עדיף? תגידו לי אתם, תיעצו לי אתם. יש, נגיד, 3,500 שקל ביטוח מקיף לתת לחברת הביטוח על הרכב, נכון? מה זה אומר ביטוח מקיף? שאם חלילה תקרה תאונה, אז אני אבוא לחברת הביטוח, אגיד להם, תשמעו, תשלמו לי את הכסף. ועד שישלמו לי ויביאו חקירות ובלגן. אחד זה שלום יגנבו את האוטו, גם כן אבוא לחברת ביטוח, אגיד להם, תשמעו, גנבו את האוטו, נעשה חברת ביטוח, בלגן, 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 אולי יתנו את הכסף. לא עדיף לקחת את ה-2,500 או 3,500 שקל, ללכת לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, ריבונו של עולם, זה ביטוח מקיף שלך, קח אותה כסף, תן אותה צדקה, קח 3,500 שקל, אתה תהיה הביטוח מקיף שלי. מי נראה לכם יותר חזק ויותר גדול? כלל חברת לביטוח, או מנוע הביטוח, ביטוח הזה, או י' כבב כחברה לביטוח, השקעות בעם? מה אתם אומרים, איפה שווה להשקיע? אני חושב שבורא עולם יותר גדול. אני הייתי משקיע במניות של בורא עולם. אני מציע לכם גם להשקיע. אחד אמר לי, יש לו 900 שקל בשנה, עושה ביטוח נגד רעידות אדמה. רעידות אדמה. אומר לי, הרב, אם אתה מבטיח לי שלא רעידות אדמה, אני זה. אמרתי לו, תשמע, מבטיח, איזה רעידות אדמה, אתה נראה לי, איזה, אף אדמה לא תבלע אותך, תיתן את 900 שקל לבורא עולם. איזה רעידות אדמה, תגיד לי, איפה אתה חי? תעשה וידאו נגד טייגר, עשית ביטוח נגד נמרים, אולי יקפוץ עליך נמר. הוא גר בחולון. איך הגעת? זה לדבר סוף, תגיד לי, ברק, אלא אתה לא פחד שברק אובמה יפגע בך באמצע הרחוב? אז זה לא יגיד, אין לדבר סוף. אתה הולך, אולי תתקע בקיר, אולי תיפול ממצוק, אולי תדרוס אותך הליקופטר, אולי... תעשה ביטוח להכל, לא נגמר, ביטוח רעידות אדמה. לא, תיתן 900 שקל לבורא עולם, זה אף רעידת אדמה, אתה תשמור על כל חולון. לא יהיה לך שום דבר. קדוש ברוך הוא ישמור אותך. נחזור לעניין שלנו, רבותיי היקרים, השתבח שם מולד. בואו נתחיל להגיד תודה. בואו נגיד תודה. תגידו, אני פעם שאלתי את עצמי, לפני 700 שנה, כשמישהו היה צריך משקפיים, מה הוא היה עושה? אין, לא היה משקפיים. מה הוא היה עושה? הולך, בלי משקפיים, זה לא שאלה קשה, כן? הולך, בלי משקפיים, נכון, יהודה? אה, עושה ככה, מסתכל. ואתה, היום יש לך משקפיים, יש לך משקפיים, מתי יצרת פעם להגיד? מקום שתגיד, אוי, למה יש לי משקפיים? תגיד תודה רבה שיש לי משקפיים. נכון. יכולת להיות בלי משקפיים, אבל ברור לה מחליט שיהיה לך משקפיים, אבל הוא ריחם עליך וזרק חוכמה באנשים שיהיה משקפיים בעולם שאתה יכול ללכת עם משקפיים. אז במקום לבחור ולבחור, לראות את הרע שיש לך, את החוסר שיש לך, תלמד להגיד תודה רבה על כן מה שיש לך, לא על מה שחסר לך.
ולא רק זה, רבותיי היקרים, ארוכה רשימה, ארוכה רשימה, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. יש דבר שגורם לקדוש ברוך הוא ומשכנע אותו יותר מכל דבר אחר לתת לך אפילו שלא מגיע לך. זה כשאתה יודע להגיד תודה רבה. כשבן אדם, וזו אני מדבר כרגע על מדרגות נמוכות, שלוש תפילות ביום, רבותיי היקרים, אנחנו אומרים, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. כל אחד מבקשים כל כך הרבה כסף. מבקשים כל הזמן כסף. אנחנו מבקשים עוד ילדים. אנחנו מבקשים עוד בריאות. מבקשים עוד, כל אחד ואחד מהבקשות שהוא מבקש. תפילה אחת ביום, אני חושב שאדם חייב לתקן לעצמו, שבתפילה הזו הוא לא מבקש, בתפילה הזו הוא רק עוצר ואומר לקדוש ברוך הוא תודה, תודה על מה שיש לי. ותדעו לכם רבותיי יקרים, התודה רבה הזו זה לא בשביל בורא עולם, התודה רבה הזו בתפילה היא בשבילנו. היא בשבילנו, כי אנחנו נלמד להעריך את הדברים הטובים שקורים לנו בחיים. אנחנו נהפוך להיות אנשים שמחים יותר. אדם שנכנס לעצבות, תראו שיש בתוכו כפיות טובה. למה יש בו כפיות טובה? הוא לא רואה את כל העולם הטוב. אדם חי במדינת ישראל. אדם חי במדינת ישראל. אתה יכול לשאול אותך, מה דעתך על עיריית בני ברק? זה מבחן בהכרת הטוב. מה דעתך על עיריית בני ברק? מי שיגיד לך להגיד עם שלילים, תדע לך שהוא כפוי טובה. הוא כפוי טובה. מי שיש לו דברים שלילים על עיריית רמת גן, על עיריית בני ברק, על עיריית זה, על עיריית זה, על עיריית זה, יש יכול להיות דברים שלילים, אבל איפה כל הדברים הטובים? תשמע, אתה ברוך השם בבוקר, אתה זורק זבל בזה, לוקחים לך את הזבל. אתה לוחץ חוץ לכבודכם בשירותים, הלכלוך הולך. יש לך כל כך הרבה בית ספר לילדים. אתה יודע כמה עולה באמריקה בית ספר לילדים? $1,000 כמעט לילד אחד בתלמוד תורה. ואם יש לך הנחות, $700 לילד. פה אתה משלם 300 שקל לשנה, כל השנה ילד בבית ספר, ארוחת צהריים גם נותנים לך. למה אתה מקבל את זה מובן מאליו? חייבים לך, חייבים לך, חייבים לך. אם אתה חושב ככה שחייבים לך, אתה גם חושב שבורא עולם חייב לך, בתוך תוכך אתה כפוי טובה, אין לך גם שמחת חיים. רבותיי יקרים, סיפרתי לכם פעם את הסיפור עם השלושה הרבנים האלה. שלושה רבנים שישבו וחשבו ודנו בינם לבין עצמם, מה היה קורה אם בורא עולם היה נתן להם מפתח של כל מה שהם רוצים לעשות בעולם הם היו עושים. אז הרב הראשון אמר, אני הייתי לוקח עכשיו את המפתח של הפרנסה, הולך מחלק פרנסה לכל העולם, שכולם יחיו ברווח. מספיק. והייתי מבטל את כל המלחמות בעולם, שיהיה שלום בעולם. רב שני אמר, אני הייתי הולך לכל החולים ומרפא אותם. כל החולים ומרפא אותם. וכמובן הייתי עושה שלום, שגשוג, וזה מביא כזה, וכו' וכו'. הרב השלישי אמר, אני לא הייתי משנה שום דבר. כלום לא הייתי משנה. שום דבר לא הייתי משנה. אתם יודעים למה? אני לא יותר טוב ולא יותר חכם מבורא עולם. אם בורא עולם הביא את העולם למצב שלו עכשיו, זה הכי טוב בעולם בשבילנו ברגע זה. אין יותר טוב מזה בעולם. זו דרגה נמוכה. להגיד תודה רבה על דברים טובים שיש לנו בחיים, זו דרגה נמוכה. לא להגיד תודה רבה, זה גרוע מאוד. גרוע מאוד. להגיד תודה רבה על דברים טובים, זו דרגה טובה, אבל לא גבוהה. אתם יודעים מה הדרגה יותר גבוהה? להגיד תודה רבה גם על הדברים הרעים. לא רק לקבל את הדברים הרעים, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, עודך השם כי ענפת בי. מה זה עודך השם כי ענפת בי? קראתי לכם, אתם זוכרים, בישעיהו פרק י' א', שכשיבוא מלך המשיח ויצא חוטר מגזע ישי, שיבוא לגאול את עם ישראל, אז, מה יהיה אז? כל עם ישראל כולו ביחד יגידו, עודך השם, כי ענפת בי. ענפת בי פירושו שנתת לי מכות. תגיע להכרה כל כך גבוהה בבורא עולם, לטובו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו ברמה כל כך גבוהה, שאז נוכל להגיד לו תודה רבה על השפעת שהייתה לי כששכבתי במיטה שבוע ימים. תודה רבה על ה-30,000 שקל מינוס. אתם לא מאמינות. אתם לא מכירות את הקדוש ברוך הוא.
אם לשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול להראות לכם את האהבה שלו אליכם, את האהבה האינסופית שלו אליכם, היינו מבינות שה-30 אלף שקל, ה-300 אלף שקל, חובות, זו המתנה הכי גדולה שהייתה לכם בחיים. היום, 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 היום. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל בכל מכל, זה לטובה. עודך השם כי ענפת בי, אני אנסה קצת לסבר את האוזן, אני אנסה קצת לסבר את האוזן. אני יודע שזה קשה לשמוע את זה. ואני אומר את זה גם כן, אני אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה איסורים. אף אחד לא רוצה איסורים. אבל אם בעולם כבר נתן אותם, בואו ונהפוך את זה כמנוף להצלחה. תקשיבו טוב רבותיי יקרים. אני אמרתי לכם את זה כבר אולי לפני שבועיים, אבל אני אגיד לכם דבר שהנהגת השם התברך בעולם. אברהם אבינו עומד לי מול העיניים כבר הרבה זמן. בוא נגיד שבשבועיים האחרונים שהייתי מאוד חלש, מאוד חלש, הרגשתי לא טוב, והכאב שלי באמת הוא כאב של לימוד תורה, אני בסך הכל רוצה ללמוד תורה. אם אני מרגיש עכשיו שאני צריך לשכב במיטה ולא ללמוד תורה, יש לי צער מזה. היום אין לי צער מזה, אני עובד על זה גם כן. תקשיבו טוב. אני, יש לי, אני אגלה לכם סוד, הצער הכי גדול שלי בעולם, שאני מכיר את עצמי, זה שאין לי כוח ללמוד תורה. שאני חלש מדי ללמוד תורה, שאני לא מרגיש טוב בשביל ללמוד תורה. או שאני עסוק מדי בשביל ללמוד תורה, אבל זה פחות כואב לי, יותר כואב לי שאני לא מרגיש טוב, שאני מרגיש לא טוב, יותר נכון. עכשיו אני אגיד לכם כמה טעיתי בחיים, ואיך אני מסתכל על זה היום. סיפרתי לכם שהשבוע הרגשתי לא טוב, הלכתי לשכב 3 שעות ככה, בשעה 6 אחרי הצהריים הגעתי הביתה, שכבתי, התעוררתי ב-11 בלילה. אז אני רוצה רגע לספר, אני רוצה לספר לכם רגע את הקטע שאני חווה ברגע הזה שאני שוכב במיטה. אני שוכב במיטה, שנים הייתי כזה, שנים הייתי אומר, בוא של עולם, למה אתה צריך אותי פה? מה אני מועיל לך פה במיטה? אין לי כוח לקום, אני אשב עם התורה. אני רוצה לעשות ללמוד תורה, אני רוצה לעשות לך את רוח. האמת שאני אוהב את זה גם, אני שמח. כאילו, מה אני עוזר לך פה? הייתי שוכב במיטה ומצטער. אתם יודעים מה למדתי, אחים יקרים? אני צריך לשכב במיטה ולחייך. ולרקוד. כן, ולרקוד. ולשמוח. ולשים רגל על רגל על המיטה, לקחת גיטרה ולשיר. תתחיל לנגן. יהודה, אתה יודע למה לנגן? בורא עולם, מלך מלכי המלכים, שאוהב אותי הכי הרבה בעולם. הכי הרבה בעולם. כמה אני אוהב אותו. וואי, כמה אני אוהב אותו. הוא החליט שאני עכשיו שוכב במיטה. ככה הוא רוצה. הוא רוצה שאני אשכב במיטה עכשיו. הוא לא רוצה שאני אשב בחדר וילמד תורה. הוא טוב לו שאני פה. אני טוב לי שטוב לו. אם זו החלטה שלו, זו החלטה הכי טובה בעולם. אני שוכב במיטה ורוקד. אני לא עצוב. אני לא עצוב על זה שאני שוכב במיטה. ככה השם רוצה אותי? ככה השם רוצה אותי? חלש, שוכב במיטה? הכי טוב בעולם ואני שמח על זה. כי זה רצון השם מתברך. אתה לא צריך להיות שמח מה אתה רוצה. אתה צריך להיות שמח מה הוא רוצה. ותן רצונך בפני רצונו. תפסיק להגיד מה אתה רוצה. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. תגיד מה הוא רוצה. שכב במיטה ותגיד לו אני אוהב אותך. ואת זה למדתי מאברהם אבינו. אברהם אבינו, אתם יודעים כמה תירוצים היה לו כדי לא לעקוד את יצחק? אני הקטן יכול לתת לך 100 תירוצים למה לא לעקוד את יצחק? לפי ההלכה, לפי ההלכה, בקושיות ותירוצים. אברהם אבינו אמר, עזוב אותך פלפולים, תוריד את הראש, מה רצית בורא עולם? לשחוט את הילד? אני הולך לשחוט את הילד. והולך לשחוט את הילד בשמחה. בשמחה. כן, בשמחה. אם אתה הולך בצער, אתה לא מכיר את בורא עולם בכלל. אתה הולך עכשיו לעשות איזושהי מצווה, סעודה רביעית. אין כוח סעודה רביעית, קשה. אתה בא עכשיו, עכשיו לאכול לחם. סעודה רביעית. מה אתה אומר? תאכל לחם בשמחה. כי זה המבחן הגדול שלך, יהודי יקר. שקשה לך, 300 אלף שקל מינוס בבנק, חובות 300 אלף שקל מינוס. אתה יודע למה הוא הביא לך את זה בורא עולם? כי לראות אותך עם 300 אלף שקל מחייך אליו ואומר לו, ריבונו של עולם,
עודך השם כי ענפת בי. תודה רבה על 300,000 שקל חובות. תודה רבה לך ריבונו של עולם על 300,000 שקל חובות. אני אומר לכם, הרגע הזה, זה יהיה הרגע שבו התחלתם לחזות כל החובות שלכם. כי לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא את האדם לרגע של למטה, כי הוא רוצה לעלות אותך למעלה. לא מגיע לך שיעלו אותך למעלה. בורא עולם אומר, אני מוריד אותך למטה. תראה לי נאמנות. תראה לי נאמנות, תפסיק להתבחין. אני בן 24 ולא התחתנתי. אתה כל הזמן מתבחין. למה שבורא עולם ייתן לך אם אתה כל הזמן מתבחין? אתה לא יודע להעריך טיפה טובה שנתתי לך. רגע, אתם חושבים שאותו אדם שמתבחין בן 24 שהוא לא התחתן, הוא התחתן אחרי 24, הוא לא ימשיך להתבחין? הוא ימשיך להתבחין. יהיה לו ילד אחד, הוא יגיד כן, אבל הילד הזה השתבח שמוש לו הרבה גזים, הוא מאיר אותי כל הלילה. הוא בכיין טבעי. בן אדם שמתבחין על דבר אחד, הוא התבחין תמיד. אומר הקדוש ברוך הוא, פעם אחת תעמוד במבחן. פעם אחת תגיד לי תודה רבה, פעם אחת תן לי קו זכות שאני עושה את זה לטובתך. פעם אחת תראה לי שאתה גבר אמיתי, שאתה אוהב אותי גם כשאני נותן לך סתירה קטנה. ילד שנותן לו סתירה ובורח ולא חוזר אליך, זה לא ילד שלא אוהב אותך. ילד שאוהב אותך באמת, אתה נותן לו סתירה, הוא ילך, אבל יחזור אליך כי אתה אבא שלו. אבל ילד שמקבל סתירה ובורח לגמרי, סימן שהוא לא אוהב אותך באמת. וככה אנחנו כלפי הקדוש ברוך הוא, שכשקשה לנו, שוברים את הכלים. שוברים את הכלים, לא, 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 לא. אני אומר לכם, רבותי היקרים, יכול להיות שהחובות הכלכליים שלכם, שיש לבן אדם להעיר את הבן אדם, כפוי טובה, תתעורר. תלמד להעריך את הכסף. יש לך חובות כלכליים, אולי שבעוד שנה, כשלא יהיו לך חובות כלכליים, תדע להעריך את המאה שקל שיש לך בארנק. אבל אם תראה לקדוש ברוך הוא שגם היום אתה יודע להעריך את המאה שקל שיש לך בארנק, אתה יודע להעריך את הכסף. ואז הבורא עולם לא צריך להביא לך איסורים של כסף, אין לו סיבה יותר להביא לך את הצרות האלה של כסף. אותו דבר בחולי. אותו דבר בחולי, כן, כן, רבותיי היקרים. בן אדם, רבותיי היקרים, אני סיפרתי לכם מה שקרה לי השבוע, זה היה רגע של ספר מוסר, רגע אולי הכי מוסרי שחוויתי השנה. באותו רגע שהרגשתי שאני לא יכול לעמוד, כי ישבתי, לא יכולתי לעמוד. הרגע הזה נתן לי את המוסר הסקל שבורא עולם, נתן לי סתירה, נכון. אבל הסתירה הזו הייתה ספר מוסר הכי טוב שקיבלתי השנה. אגיד לכם את האמת. בפסח היו מלא שיעורים. מלא אנשים. שבתות, בחגים, היה פה בית מדרש מלא. קצת גאווה נכנסת לבן אדם. לעמוד שעתיים, שעתיים וחצי לתת שיעור, ברוך השם בית מדרש מלא. יצרה, יש לו את האין מה לעשות. הוא נכנס לך לתוך חדרי הלב, נכנס לך, מכניס לך גאווה קצת בלב. אתה מכיר איזה יהודה? מה הקדוש ברוך הוא עושה לך? אומר יגאל כהן, שמע, אני אוהב אותך נשמה. אני לא רוצה שתתגאה. שתי שניות ככה, תרגיש קצת... אני אבא לבית, אתה לא אבא לבית. בוא נגיד ככה. אני יודע היום שאני לא בא לבית. אני יודע את זה. אתם מבינים מה שאני אומר לכם? אתם לא יודעים את זה, כי לא היה לכם את זה השבוע. אולי היה לכם את זה לפני, אבל אתם לא זוכרים את זה. שלא יהיה לכם את זה לעולם. אני יכול להגיד, אני יודע שאני לא בא לבית. אני מסתכל על זה במתנה, ריבונו של עולם. הנה, אני בריא עכשיו, ברוך השם, אני בסדר, אני מדבר, הכל בסדר. קיבלתי את המסר, זהו, בורא עולם. תודה רבה, עד שנה הבאה אני אהיה בסדר, בטוח, שנה שלמה אני זוכר את זה, לא יעשה לך בעיות. לא ירגיש מעצמי בעל הבית. ולא רק זה, אתה יודע, לפעמים אתה בא הבית, אתה מרגיש שאני גבר, לא צריך את אשתי, לא צריך את הילדים. אתה חסי אוף קטן, יהודה. צ'י קטן. אשתי, בואי תעזרי לי, אני לא יכול, כואב לי. לא, אתה חזר שלום. יהודה, אני אומר, יהודה סתם, זה יהודה צדיק. לא ליהודה אני מדבר. אתה מבין עכשיו למה הקדוש ברוך הוא מנער את הבן אדם? עודך השם כי ענפת בי. אוי, ריבונו של עולם, רק אוהב אותנו. אבא שבשמיים רק רוצה לעשות לנו טוב. רק רוצה לעשות לך את הכי טוב שיש לך בחיים. אם את מפקפקת במילים שאני אומר לך עכשיו, זה סימן שאת לא מכירה את אבא שלך שבשמיים. וזה סימן שלא בדקת לראות את הדברים הטובים שקורים איתך בחיים. אחים יקרים, החיים שלנו תוכו רצוף אהבה, אבל תוכו. תתבונן בחיים שלך, כולך רצוף אהבה, רצוף של חסדים. חסד השם אין סוף, אין סוף של חסדים.
של מתיקות, של חסד. ועל זה בורא עולם אומר, למה אתה לא אומר לי תודה? תגיד לי תודה רבה גם על הסתירות. ואני אומר לכם, מי שידע להגיד תודה רבה על הסתירות. יש ספר עכשיו שהרב ארוש, הרב שלום ארוש, שיחי השם ישברו וחיו. יש לו ספר, הוא מדבר הרבה על התודה רבה. יראו לי ספר עכשיו של סיפורים, לא יודע, זה 190 או 170 סיפורים, של אנשים שאמרו תודה רבה אחרי צרה. זה מקרה אחד בא לי לספר לי, הוא חבר, מכיר אותו משנים. הוא עכשיו יצא לומס על הרב ארוש. היה לו מרצדס אדומה. ראיתי אותו פעם אחת, זה נראה חסיד ברסלב, נוסע עם מרצדס אדומה כזו, קבריולט כזו, לא מתאים כזה. טוב, הוא התחתן בשעה טובה ומוצלחת, גם חיכה הרבה שנים, מצא ברוך השם את האישה שלו, ואשתו אמרת לו, הלו אדוני, מה זה הרכב הזה? זה לא מתאים בכלל, לך תחליף את האוטו. טוב, שם שלט למחירה. בירושלים בא לו ערבי, צריך לו את האוטו. הוא אומר לו, תן גז רגע, אני רוצה לראות, משחק אותה כאילו, הוא בודק את הרכב. תן גז, אני רוצה לבדוק את הרכב. הוא אומר לו, טוב, הוא נכנס לרכב, הוא אומר לו, מה, אתה לא יודע לתת גז, תן לי רגע, רגע. נכנס לאוטו, נתן גז וברח. גנב, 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 ברח. ברח הערבי. ברח עם הרכב. ספר לי הצדיק הזה, אומר לי, ישר הוא בגלל שהוא לומץ על הרב ארוש, הוא ישר לי, תודה רבה ריבונו של עולם שהוא גנב לי את האוטו. תודה רבה ריבונו של עולם שהוא גנב לי את האוטו. הוא מספר לי, הבחור עצמו מספר לי את זה. טוב. אחרי שבוע, מתקשרים אליו מהמשטרה. אומרים לו, תגיע למשטרה, מצאנו את הרכב שלך. הוא מגיע למשטרה, מתברר שהערבי לקח את הרכב, צבע אותו בשחור. הוא אומר לי, זה בדיוק הצבע שרציתי, כי אשתי לא רצתה אדום. הוא צבע לו את האוטו בשחור, והחזיר לו את האוטו פול טנק דלק גם. אוטו צבוע חדש, שחור, משתבח שמו לעד. עכשיו אני אגיד לכם, מה היופי בתודה כשאדם אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, גם על קושי. השטן רואה את הנשמות הצדיקות והקדושות שלכם, הוא מקטרג, הוא אומר, דה, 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 מקטרג כל הזמן. מה אומר לקדוש ברוך הוא? כמו שהוא בא לאיוב, הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה תראה, תביא לו קצת איסורים, תראה איך הוא בועט בך. תביא לו קצת איסורים, תראה איך הוא בועט בך. כמו שאמר השטן, הקדוש ברוך הוא לשטן, אשמת לבך לעבדי לאיוב? אמר לו, ריבונו של עולם, תיגע בו קצת, תראה איך הוא מתחיל לקלל אותך. ככה השטן מקטרג על כל אדם. ואז, מה קורה? אז השטן מקבל רשות מהקדוש ברוך הוא, בא לבן אדם, אחד עושה לו קצת איזה, איזה אחת לא נותן לה להתחתן. 24, 25 לא מתחתנת. השני, חס ושלום לא מרגיש טוב. השלישי, בעיות בפרנסה. הרביעי, בעיות בבריאותיות, נפשיות, חס ושלום. כל מיני דברים כאלה. ואז עומד השטן, אומר, בוא נשלום, חכה, תראה, תראה. תראה איך הוא מתחיל להתלונן. מה עושה הבן אדם? במקום להתלונן, מה הוא עושה? טוב להודות לשם, טוב להודות... מתחיל לשיר. רוקה. אומר, מה השטן עושה? הוא אומר, אכלתי אותה, תראה, בטבז, הוא משגע אותי, במקום שהתחיל לקלל, הוא הופך לעשות ההפך. השטן בסופו של דבר אומר לקדוש ברוך הוא, מספיק, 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 תוריד מעליו למה אני רק מפסיד במערכה. כל תודה רבה שאתה אומר, כל תודה רבה שאתה אומר, בא לשטן הפוך על הפוך, נותנת לו אגרוף בפרצוף. כבר השטן הולך לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, מספיק, חלס, תוריד ממנו את האיסורים, למה על כל איסור, אתם יודעים מה זה בן אדם שמקבל סתירה מבורא עולם ואומר לו תודה רבה? גונבים לו את המרצדס, אני לא יודע כמה היא עולה, 100, 200, 300 אלף שקל, גונבים לו את המרצדס מול העיניים והוא עומד ואומר תודה רבה בורא עולם, תודה רבה בורא עולם. אתם יודעים מה השטן קורא לו באותו רגע? השטן גנב לו את המרצדס רק בשביל סיבה אחת, שהוא יבעט בקדוש ברוך הוא שיגיד ריבונו של עולם, חזרתי בתשובה, למה זה מגיע לי, בלה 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 בלה. מה בא בן אדם עושה הפוך על הפוך? באותו רגע היצר הרע בעצמו עומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, ירצון שתחזיר לו את המרצדס, רק שמה? שיפסיק להגיד תודה. רק שיפסיק להגיד תודה. תבינו מה התודה הרבה בורא עולם עושה לקדוש ברוך הוא בשמיים, היא משפיעה עלינו שפע טוב. כי השטן לא יכול לקטרג על בן אדם שאומר תודה רבה, ריבונו של עולם, תראה את הילד. תראה איזה ילד מתוק יש לך. נתת לו סתירה, אומר לך תודה רבה. תראה איך הוא אוהב אותך. אברהם אמינו, זרקת אותו לכבשן האש, אמר לך תודה רבה. לקחת לו את הילד לשחיטה, אמר לך תודה רבה. אמרת לו, כי הארץ לך אתננה על זרעך, אמרת לו, אחרי זה לך לך מארצך. אמר לך תודה רבה.
בשרה, אשתו, יש לו אישה אחת מסכן. אישה אחת. מגיע למצרים, לוקחים לו את אשתו. מה אמר לך? תודה רבה. אתם מבינים איך אברהם נהיה אברהם עכשיו? אתם מבינים מה זה אברהם מואבי, למה השם מעיד עליו אברהם מואבי? מצד אחד אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תביא אותנו מניסיון. לא רוצים ניסיונות. אבל אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה ששמעתם אותי היום. כן, תודה רבה. כי אני יודע מה זה, אני מגיע לשיעור הזה, התחיל אולי בעשרה אנשים. לקדיש, אנחנו צריכים לאסוף מבחוץ. כן, כן. יהודה. יהודה. יש לי שיעור בהרצליה. יש לי עדים. אני נוסע עד הרצליה. 9:30 בערב. 3 אנשים. הראשון נרדם מיד בכניסה. אני אומר לך, מבוגר, השתבח שמו, טרח, מרביץ נגיחה ראשונה. רבי חנניה מאיר אותו, זה קסם. תגיד רבי חנניה, הוא מתעורר לבד. רק רבי חנניה מנגשה, הוא אומר, רבי חנניה מתעורר. 2 היה בתחרות, אני צריך להילחם שלא ירדמו. מה אתה חושב ש... מי אמר שמגיע לי יותר מזה בכלל? מי אמר שמגיע לי יותר מזה? אני צריך להודות להשם בכלל שמישהו מקשיב לי. אתה צריך להודות להשם שהקדוש ברוך הוא נתן לך מישהו שידבר אליך בכלל. שיהיה לך כוח להגיע לפה. בכלל, עזוב אותך, אתה יודע מה? אפילו אין לנו כלום. יש לנו אבא. אנחנו צריכים להגיד תודה רבה שהסכמת להיות אבא שלי. כן, בורא עולם, אתה שומע אותי, אני אומר לך ברוך אתה השם, ריבונו של עולם, אתה, אני, אתה, או אני אומר לך ברוך אתה השם, תודה רבה שאתה מוכן לשמוע אותי ככה. אני אומר לך ברוך אתה השם. אתם יודעים איך החיים שלנו נראים? איך החיים שלנו נראים? משתבח שמול המדרגות, יש לנו מדרגות הביתה. יש לנו מדרגות הביתה. אני אגיד לכם סיפור אחרון. אני לפני 20 שנה עברתי תאונת דרכים, והתרסקה לי הברך. זאת אומרת, מצב מאוד מאוד מורכב הברך. יותר מ-20 שנה, 25 שנה. ומאז אני למדתי לדדות על ברך ימין. זאת אומרת, ברך שמאלית כואבת. לא כל הזמן קבוע קבוע, אבל חורף, קיץ, סתיו, מדרגות, כל מיני מהלכים, כואב. התרגלתי לדדות על רגל ימין. זאת אומרת, תשען על רגל ימין. אני אגיד לכם את האמת, תמיד החשבתי את הכאבים שלי בברך ככפרת עוונות. מה זה כפרת עוונות? עשיתי עבירות, אז קדוש ברוך הוא הביא לי כאבים בבטן, לכפר על העוונות. ואז, לפני כמה חודשים, בשעה טובה ומוצלחת ובסימן טוב ומזל טוב, התחילה לכאוב גם הברך הימנית. ועכשיו שאני מדדה במדרגות על בדרך כלל רגל ימין, אני צריך לעזור לרגל שמאל, ואז אני אזכר שרגל שמאל גם כואבת, אין לי על מה לדדות. שתי הברכיים כואבות. ואז ראיתי, אל תהיו עצובים, מה אתם עצובים? חכו לסוף. ואז ראיתי את הרמח"ל. הרמח"ל אומר, תקשיבו טוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יהודה, ויהי ערב ויהי בוקר. לפני האור של הבוקר יש קצת חושך. חייב יום מתחיל בחושך. למה הוא מתחיל בחושך? כי גזרה חוכמתו של הבורא יתברך להעמיד את האדם לפני האור הגדול, להעמיד אותו בחושך, ולראות אם הוא יפקפק אחריו בחושך או לא יפקפק אחריו בחושך. כי לפני שבורא עולם נותן לך משהו טוב, הוא נותן לך גם משהו קצת פחות טוב, כי זה היה המבחן שלך אם תגיע אחרי זה לדבר הטוב שלך. כך כותב הרמח"ל בדעת תבונות. כך גזרה חוכמתו של הבורא יתברך, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. קודם האור יבוא החושך. על כל כאב בברך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא הוסיף לי עוד תלמיד אחרי זה ועוד תלמיד אחרי זה ועוד תלמיד אחרי זה. ראה הקדוש ברוך הוא שאין מקום בברך שמאל. העביר את זה לברך ימין. ואחרי זה נזכרתי, הייתי באשקלון בשיעור, אמרתי לעצמי, ברוך השם, יש היום 85 אברכים. זה על כל כאב בברך שמאל, עוד אברך ביביע עומר. עוד אברך ביביע עומר. ראה הקדוש ברוך הוא, רצה, הוסיף עוד אברכים. אז התחיל גם בברך ימין, השתבח שמו לעד. אז קצת כואב את הברך. אתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שולח לך תקציב חדש,
עוד אברך ביביע אומר. עוד אברך ביביע. עוד יהודי לומד תורה, עוד יהודי חזר בתשובה. עוד יהודי חזר בתשובה. ואז פתאום מה קורה? כשלא כואב אותך הברך, אתה אומר, אה, מה קורה? תתעורר, תתעורר. הלו, אני צריך עוד אברכים. חסר כסף ליביע אומר. פתאום אתה הופך את, אתה הופך את הכאב הזה, את מה שכאב לך, עשית את זה, טרגדיה, טרגדיה עשית את זה. הפכת את הכאב שלך למקור של שמחה, כי אתה יודע שמי שעודך השם, כי הברך הזאת כואבת, הרצועה, הרצועה שנקראה עכשיו ברגל ימין, זה רצועה שנקראה על ידי בורא עולם. והיא נקראה לטובתי. כי בורא עולם לפני האור הגדול עושה את חושך. תראו לכם שאני אזכה, לא מגיע לי. להוציא 100,000 דיסקים, שישמעו אותם, אני מעריך 50,000 יהודים. 50,000 יהודים יאהבו את השם יתברך. לא מגיע לי את זה. לא מגיע לי את זה. 50,000 יהודים! נשמות טהורות חלק מבורא עולם. אז בורא עולם אומר, יגאל כהן, בוא ניתן לך קצת קיצ'י, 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 קיצ'י. אבל אחרי זה נותן לך... אין סוף, אין סוף של אלוקות, של רחמים, של חסד, אין סופי. ואתה בוכה לי על מדרגה פה, מדרגה שם. לפני החושך, לפני האור, יש קצת חושך. אל תפחדו מהחושך. החושך עובר. בסוף מגיע האור. בסוף מגיע האור הגדול. אם אנחנו נדע להגיד בורא עולם, תודה רבה. תודה רבה, אני אומר לכם עוד פעם תודה רבה. תודה רבה על החיים שיש לנו. תודה רבה לתורה שיש לנו. תודה רבה לרבנים שיש לנו. תודה רבה לתלמידים, על עם ישראל שהוא העם הכי נפלא בעולם. בעולם. אין כמו עם ישראל בעולם. השם ייתן לכם מידו המלאה, רחבה, עשירה ופתוחה, בששון ושמחה לבותו יתברך. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.